אהלן חברים, איזה כיף, סוף סוף התחלתם לקבל לידים, וזה הזמן שלכם להוריד את הלידים כמה שיותר מהר ולהתקשר אליהם. איך עושים את זה? בואו ניכנס. אז אתם רואים כאן דף למשל של לקוח שלנו שקוראים לו יותם דייטלינג, ומה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לתוך הדף, ובהגדרות של הדף, שימו לב פה למעלה, יש את מרכז הלידים. אנחנו ניכנס פנימה לתוך מרכז הלידים. בפעם הראשונה זה יבקש מכם לאשר את התנאים, וזה ייקח איזה טיפה זמן לטעון את הלידים, אבל אתם תעשו רענון תוך 2-3 דקות, ואז כל הלידים יופיעו לכם ישירות כאן. אז שימו לב מה אנחנו רואים כאן, אנחנו רואים פה את טבלת הלידים ממש לפי התאריך ולפי השעה שבו הם נרשמו. למשל אתם רואים כאן שיש את טל מוניטין, ליד שלא טופל עדיין, ב-7:34 הגיע בדיוק עכשיו, ברגע זה שאני מצלם, ואתם יכולים לראות שהגיע ליד עם הפרטים שלו המלאים. אם אני אסמן את הליד, מצד שמאל יש לנו פה את הטלפון שלו, אני יכול ישר להתקשר אליו, אני יכול לקצות אותו למישהו שידבר איתו, אם יש לכם אנשי מחירות או דברים כאלה, אני יכול לסמן לי תזכורת מתי לדבר איתו, ואני יכול כמובן לרשום כמה הערות שאני רוצה ספציפית על הליד הזה. לאחר מכן, ברגע שהתקשרתם אליו ומכרתם לו, אתם יכולים להמשיך הלאה ולראות, לסמן אותו בעצם באיזה סטטוס הוא נמצא. אז אני יכול לבחור פה את הסטטוס, אני לוחץ ואומר, לידים בטיפול, לידים מעוניינים, לידים שהומרו, למשל קנו, או ליד שהוא לא טוב, גרוע, או עבר לארכיון וכו'. עכשיו, מה זה לא טוב או גרוע? מבחינתנו זה לא רלוונטי, אבל לא רלוונטי, זה לא בכך אומר שהבן אדם לא יתעניין בשירות, אלא לא רלוונטי אולי כי לא הצלחתי למכור לו, או שלא רלוונטי המחיר, או שלא רלוונטי המיקום. כל פעם שיש לכם ליד כזה שמבחינתכם הוא לא רלוונטי, זה הזמן שלכם לפנות למנהל הקמפיין ולהגיד לו, תשמע, יש לי כמה לידים לא רלוונטיים, אבל תספרו ותשתפו אותם למה הם לא רלוונטיים. כי ככה אנחנו נוכל לדייק יותר את הקהל, להביא לכם לידים יותר איכותיים, ואולי אפילו לעזור לכם בשיחות המחירה. אז ככה אתם יכולים להוריד את הלידים שלכם, ככה אתם יכולים לנהל את הלידים שלכם מאוד בפשטות ומאוד בקלות, וככה גם אנחנו נוכל לעקוב ולראות איך אתם מצליחים לסגור. אז יאללה, תעזבו את הכל, תיכנסו מרכז הלידים, תורידו את הטלפונים של האנשים האלה, תתקשרו אליהם ותסגרו אותם. אנחנו סומכים עליכם. יאללה, שיהיה בהצלחה ושיהיה אחלה יום. ביי ביי.